שמע הרב, אני הולך הביתה. לא הבנתי את הגיעה איתה, אתה רוצה לצאת הביתה, יכול לשאול למה להחליט, לא הבנתי. לא קובע, פשוט אני צריך, מה הבעיה? בעייתי, אנחנו צריכים אישור בישיבה של אישור הרב ואישור הורים, בסדר? אני צריך, מה אתה רוצה שאני אעשה שיר פה? לא, ממש לא, אם אתה תביא לי סיבה הגיונית, אם יש אישור בבית, בוא תשתף אותי, אני אגיד לך אם אפשר, אם לא. לא משנה מה יש, כאילו אם חברים שלי מתחתנים, מה אתה רוצה? אז קודם כל, מתי אפשר להביא אותם לעשות את זה פה? אחרי זה בישיבה אנחנו מלכים לכבוד. בכללי אני אומר, יום חמישי ניתן את הדעת, זה טוב מאוד. אנחנו צריכים תאווה ישיבתי, יום חמישי זה משמר. אני לא משחרר בקלות, בסדר? אם תבוא באמת סיבה הגיונית, החברים זה לא יהיה, בסדר? אם תביא סיבה הגיונית, אני אחשוב על זה, בסדר? יש משהו? כן, אני פשוט צריך, מה זה משנה? אם, לא יודע. יש לי משהו, מה זה משנה מה? אז אני אומר, די, זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים אישור שהדבר שאתה עושה באמת הוא חשוב. ואם לא הייתי מרגיש טוב? אתה מרגיש טוב כרגע? מצוין. לא, אני לא מרגיש טוב. טוב, אתה מרגיש טוב איתה. טוב, זה לא ויכוח, אני לא אמור להתווכח איתך דברים כאלה איתי, אנחנו בסך הכל צריכים משהו, סיבה הגיונית, שאתה רוצה שלכם בגינה לבית, זהו. אני לא מרגיש טוב, ואם אני אשאר פה, אני אהיה במיטה כל המשפחה, מה אתה רוצה? אני לא רוצה. טוב, זה כבר איום איתי ואני לא עובד איתך על זה. אשמתך, אני מועד תורה שלך, זה בינך לבין אלוקים, אבל זה כבר... לא מבין מה הקטע, אתה שרתי בכוח, כאילו, מה, אני לא מבין. לא, ממש לא, אתה תשאר בישיבה, כי אין לך סיבה הגיונית אחרת, בסדר? יש לי סיבה פשוט. מה היא? חי, לא הגיוני. מה היא? אני רוצה ללכת עם חברים שלי, מה הבעיה? זה לא סיבה הגיונית לדעתי, בסדר? לטעמי זה לא סיבה הגיונית, אני לא משחרר עם סיבה כזאת, בסדר? אם אתה... זה נגמר. בעיקרון אנחנו יכולים לגמור את עכשיו.